נתחיל, חברים. אז ככה, רגע, אני אעשה אולי סטופ שייר, ותראו אותי. אני אסף ישרים, אני בן 35, מתעסק בנדל"ן כ-13 שנים, יש לי 3 תארים, התחלתי בתור פיזיקאי מהנדס, ואת התואר השלישי עשיתי במנהל עסקים עם התמחות בנדל"ן. לאחר מכן השקעתי עוד מספר קורסים כדי להעמיק, וגם הפכתי למישהו שמעביר קורסים בתחום. בתקופה הראשונה גם אני חשבתי שהדרך הנכונה והיחידה בעצם לנהל משק בית זה לעבוד באיזושהי עבודה, מהנדס, פיזיקאי, מרוויח משכורת טובה, ועם זה מנהל את משק הבית ומאפשר לגלגל את ההוצאות. מאוד מהר, ואני לא אספר כל אחד בדרך שלו, הבנתי שמקור הכנסה נוסף והכנסה פסיבית זה אירוע שהוא חובה, ואין דרך טובה יותר מאשר ההשקעה הכי בטוחה ויציבה, היסטורית, כבר מתקופת התנ"ך, לפנות לנדל"ן. ספציפית נדל"ן בחול, עד לפני משהו כמו 4 שנים השקעתי רק בארץ, השקענו רק בארץ. מאוד מהר הבנו שההשקעות בארץ הן הולכות לכיוון של קיפאון, בסדר? כי אנחנו אחרי עוד מעט 10 שנים, ויש התנהגות מאוד מוגדרת בעליית הערך בארץ, ופשוט העברנו את מרבית ההשקעות לחול, תוך מחקר מאוד מאוד מקיף, שעליו נדבר ממש עכשיו. אז רגע, כמה כללים בסיסיים, אם יש עוד דברים, אז אשמח מאוד לסייע. המטרה בגדול של ההרצאה הזאת, וגם של כל שאר ההרצאות, במגוון תחומים, ממיסוי, דרך מימון, דרך בדק בית, ואיך קונים דירה להשקעה, ואיך עושים חקר שוק, זה לגרום לכולכם להשכיל, בטח ובטח בתקופה הזאת של הקורונה, ואני בטוח שזה יעניין אתכם. אין לי ספק שזה גם יחדש לרובכם. שאלות, כפי שאמרתי, ניתן לכתוב בצ'אט. אני אשתדל להתייחס תוך כדי כשאני אראה לדוגמה שירן הרימה פה את היד, אז תודה רבה על הרמת היד. אם יש איזושהי הערה שרוצים להעיר גם תוך כדי, אני אתייחס, אבל לכל השאלות אני אתייחס בצורה יסודית מפורטת בסוף. בגדול זה 2 סשנים של חצי שעה כל אחד, בעיקר כדי לאפשר לאנשים שהשתעממו בחצי שעה הראשונה, לצאת ולא לחזור בחצי שעה השנייה, אני צוחק. ובגדול מי שעדיין לא יצטרף לפורום ההשקעות שלנו, שבו אנחנו מפרסמים את כל ההרצאות בחינם, וכמובן עסקאות נדל"ן ושווקי נדל"ן חדשים בעולם, מוזמנים. דניאל, פשוט תקפיץ אם אפשר לבקש ממך, פשוט תקפיץ בצ'אט את הקישור לקבוצת... בטח, עכשיו אני אעלה. אז אנחנו מתחילים, חברים, נדל"ן בחול. מקווה שכולם רואים, במידה ויש מישהו שלא רואה, יכול לציין זאת. נתחיל. אז הסרטון בגדול מתחיל ממעבר מארצות הברית לאירופה. הרבה אנשים בעצם פותחים את כל המשפך ומסתכלים על כל המדינות, כי ידוע שההשקעות הנדל"ן בחול הפכו להיות כמו שאפשר לקנות מוצרים קומודיטי בשווקים שונים בעולם, ובסין אפשר גם לקנות נדל"ן ברוב המדינות המתוקננות בעולם על שמנו בטאבו, וזה די שקוף. כלומר, ידוע שהגשר הזה למדינות אחרות הוא קיים, רק צריך את הבן אדם שיבוא וילווה אותנו. אז על מה נדבר? מוטיבציה, מסרים מרכזיים, אלה הדברים שבדרך כלל בן אדם זה נשאר לו בראש, והוא זוכר אותם גם לעתיד, ולכן זה הדבר הראשון שעליו אני אדבר. כדאיות ענף הנדל"ן, חסרונות הנדל"ן בארץ ביחס לחול, ולמה בכלל אנחנו חושבים בעיקר על חול. טיפ הזהב של אסף הוא המילים מיוחד לקורונה, התווספו להם עם הקורונה, ברור לכם, אבל הטיפ עצמו היה קיים שם מאז ומתמיד. אני קורא לזה טיפ השמרנות, ואתם תכף תבינו מה זה הטיפ הזה, שצריך ללוות אתכם כבסיס להכל. אחר כך אנחנו נעבור על שיטה ייחודית שנקראת, שהיא מהווה, היא מניחה את הקריטריונים לבחירת שוק בחול, על ידי משפך מאוד ברור בין 3 שלבים בלבד. 3 השלבים האלה, ברגע שעברתם אותם, הגעתם לשוק הנדל"ן שהכי מתאים לכם, וישיג לכם את התשואה המקסימלית במינימום סיכון עבורכם. אחר כך אנחנו נעשה ממש מחקר שוק ונעבור על כלל המדינות שאתם יכולים בכלל להעלות בראש, ונדבר על הכדאיות הפירותית, כלומר התשואה מסחירות, גם על זה נדבר עוד רגע,
כדאיות הונית, כלומר, תשואה מעליית ערך של הנכסים, ובסוף אם יהיה לנו זמן נדבר גם על קצת על השלכות הקורונה על שוק הנדל"ן. אז נתחיל. המסרים המרכזיים, נתחיל. אשמח מאוד, גם אם תיקחו אפילו מסר אחד מפה, אני מבחינתי עשיתי את שלי. המסר הראשון, מקור הכנסה נוסף, הוא חובה. חובה. בין אם אתם צעירים שעדיין לא התחלתם לעבוד, אז תחשבו על זה שאם יש עוד משהו שבמקביל לעבודה הקבועה שלכם מכניס לכם כסף, אז לרוב אנשים אומרים מה יקרה אם החברה תפשוט רגל, או מה יקרה אם יהיה איזה משבר קורונה לדוגמה, או משהו כזה. בסוף שיהיה לי עוד אפיק שמייצר לי הכנסה פסיבית קבועה ואין עליו שינויים, זה משהו שהוא חובה. אגב, הדבר הזה מלווה אותנו גם בשלב שבו אנחנו מתחתנים, מביאים ילדים, יוצאים לפנסיה ומסתמכים על פנסיה שהיא לא באמת הולמת את השכר שבו הסתכרתי, אז איך אני חי עם אותה משכורת? מקור הכנסה נוסף הוא חובה, וההמלצה שלי אישית, המקור הכנסה הזה, נכון שהוא יהיה בעולם הנדל"ן. אני לא אלאה אתכם בשקפים שמתארים למה, כי אני מניח שאת הסיבות אתם כבר מכירים, ובגלל זה אתם נמצאים כאן. הבסיס, כשאנחנו מסתכלים על נדל"ן בחו"ל, הבסיס הוא בגדול אותו בסיס. נדל"ן זה נדל"ן. רק בגדול תמיד בתשואה, ותכף אנחנו ניגע בסוגי התשואה, יותר גבוהה. הקורונה, היא מביאה איתה הזדמנות לצד משבר. נכון, יש פה משבר עצום לכולנו. אנשים נשארים בבתים, כלכלות, חברות, קטנות כגדולות, הבורסה, כולם חווים את המשבר הזה בצורה הכי... בסוף מאז 2008 לא חווינו משבר כלכלי כזה גדול, ופה באמת יש עוגן, יש בסיס לוגי גם לדבר הזה, אבל תמיד משבר שכזה מביא איתו הזדמנות, ונכון להיות ערים להזדמנויות האלה. הבולט הרביעי הוא זוהי שעתו של עיקרון השמרנות. שעיקרון השמרנות אני אגע בעוד פעם בהמשך כדי שהוא יחקק לכם בראש, אבל זה העיקרון שלי. אני בן אדם שמרן מטבעי, עשיתי השקעות טובות ועשיתי השקעות פחות טובות. בהשקעות הטובות נצרתי את אותן פעולות שעשיתי כעקרונות לשימור. בהשקעות הפחות טובות למדתי מהטעויות כעקרונות לשיפור. משם אני מזקק 3 מסרים עיקריים. 1, עיקרון השמרנות זה נדל"ן. נדל"ן יהיה יציב. היום אתם מחזיקים בנכס, ואתם מחזיקים במקביל בתיק השקעות בבורסה. ביום שבו הקורונה נתנה את אותותיה כבעיה גלובלית, ולא רק בעיה ממוקדת לסין, כלל תיקי ההשקעות נפלו, וזה לא משנה כרגע אם אנחנו מסתכלים על חברות הייטק גדולות או על פלאפליה בחצר. כולם הבינו שיש פה בשורה, וזה נתן את אותותיו באופן מיידי. הדירה שאותם אתם מחזיקים כיום, הסלון שבו אתם יושבים כרגע בבית, לא שווה הרבה פחות רגע אחרי אותו משבר. כלומר, הנדל"ן יש לו אורך רוח, יש לו נשימה, והוא בטוח יותר, כאפיק בטוח יותר מאשר ניירות ערך. הכסף בקירות הוא כסף בטוח יותר. הסעיף השני אומר נדל"ן לדיור. היום יותר מאז, אבל גם אז מבינים שנדל"ן למסחר יש בו סיכון סיסטמטי, בין אם זה בעבר אני הייתי מדבר לפני הקורונה על זה שאנשים יותר ויותר עוברים לעבוד מהבית כשהם יכולים, מייצרים לעצמם משרדים בבית. הטכנולוגיה והקדמה והאינטרנט שהוא הופך להיות רחב פס, ואנשים עושים פגישות ב-VC, כמו שעכשיו אני פוגש אתכם, במקום לעשות מפגש פרונטלי, אנחנו לא מפסידים הרבה מאוד, כל אחד יושב בסלון שלו בכיף ושומע בדיוק את הדברים שיש לי להגיד. הכיוון שאליו הולך העולם הוא לזה שהביקוש לנדל"ן מסחרי נמצא בירידה. הקורונה רק חיזקה את העיקרון הזה, ולכן אם אני בוחר בין נדל"ן למגורים לנדל"ן למסחר, לחנויות, עדיף נדל"ן למגורים. הדבר השלישי הוא מניב מיידי. למה אני מתכוון מניב מיידי? כשאני רוצה להסיר סיכון, ואני מזכיר, 3 העקרונות האלה, אלה עקרונות שבאים להסיר סיכון סיסטמטי בנדל"ן, לגרום לי להיות הכי שמרן שיש. מניב מיידי זה אומר שממחר בבוקר, מהרגע שאני משקיע והדירה או הנכס הפך להיות על השם שלי, הוא כבר משיג לי תשואה אמיתית. מה זה לא? זה לא קבוצת רכישה או קרקע שאני רוכש פרויקט מסוים שמתחייבים לי מתישהו שזה יהיה מוכן, אלא דירה קיימת
אני רואה בעיניים את מה שאני קונה, ואני רואה שזה מושכר ואיך זה מניב כסף. ברגע שנשמור על שלושת העקרונות האלה בעקרון השמרנות, אנחנו נגן על עצמנו מבחינת הסיכון באותה השקעה. נתקדם קדימה. עכשיו אני ארוץ קצת יותר מהר, ברשותכם. ענף הנדל"ן הפך לאחד מהענפים הבטוחים והכדאיים. למה? אחד, זה צורך קיומי. זה לא משנה, כן קורונה או משבר הסאב פריים. בסוף כולם צריכים קורת גג כלשהי לגור איפשהו. הביקוש עולה, כדור הארץ לא גדל, וטרם מצאנו פלנטה שמקיימת את התנאים הבסיסיים למחיה של בני אדם. עד אז, ברגע שנמצא כזו, אולי התנאים האלה ישתנו. עד אז, זה המצב שבו אנחנו נמצאים. ולכן, אם האוכלוסייה גדלה וכדור הארץ לא גדל, הביקוש תמיד יעלה. תזרים לתקופה אינסופית. דווקא אי הנזילות בנדל"ן, או מחסור הנזילות בנדל"ן, הוא משהו שאני רואה בו כיתרון. למה אני רואה בו כיתרון? כי בסוף הוא מייצר לי תזרים שהוא אינסופי, שכירות שנכנסת אינסופית, מה שיכול עם X נכסים להוביל אותי לעצמאות כלכלית או לחופש כלכלי. ההגדרה הפורמלית של חופש כלכלי זה במידה וסכום ההכנסות החודשי שלי ברמה הפסיבית, הוא מגיע לגובה ההוצאות שלי השגרתיות, ואז משק הבית שלי מוחזק על ידי הכנסה פסיבית. ואז בשאר הזמן שלי אני יכול לעבוד, ואז להכניס כסף שהוא בונוס, ואני יכול גם לעשות את מה שבא לי. בגדול, שוק הנדל"ן, בשונה מהאוטו שלי, שהערך שלו יורד, או האייפון שלי, או הסמארטפון שלי, בסדר? לא משנה, השיומי שלי, כולם יורדים בערכם, נדל"ן באופיו עולה. בכל שוק באופיו לאורך זמן עולה, אלה החיים. WTP גבוה. בסוף, willingness to pay, זה הראשי תיבות WTP. זה מוצר שהוא יקר. אז אם אני עושה על המוצר הזה תשואה של 5%, זה בסוף, כשזה מתרגם לכסף, זה הרבה כסף. עכשיו, כל תשואה שאני יכול לעשות מעבר, ואנחנו תכף ניגע בסוגי התשואה, אם תמיד מדברים באחוזים, ובסוף אתה שואל את עצמך, בסוף כמה כסף זה, כשאנחנו מסתכלים על נדל"ן, זה יוצא הרבה כסף. מינוף משכנתא, הכלי היחיד, בסדר? שהבנק כל כך בטוח בהשקעה הזאת, שהוא אומר לך, בוא, תמנף על חשבוני, קח ממני סכום כסף נכבד, תכף ניגע אם זה בארץ בדירה יחידה, 75% מימון מהדירה שלך, קח ממני מהבנק, ותשלם ריביות, כי ריבית שווה, בסוף הבנק לוקח ריבית גבוהה כשהוא רואה שהסיכון שלו גבוה. אם הוא לוקח ריבית נמוכה, קרי משכנתא, זה אומר שהסיכון שלו הוא נמוך. גם הבנק עם כלל המשאבים והידע שעומד מאחוריו, אומר בוא תמנף ותיקח משכנתא כדי להשקיע בנדל"ן. אך ורק בנדל"ן. אין משכנתא על אוטו. יש הלוואה לכל מטרה על אוטו. מיסוי. ברוב המדינות, בסדר? ברוב המדינות אפשר להגיד שיש חריגים. המיסוי בענף הנדל"ן הוא שונה, נמוך, משמעותית, מהמיסוי על רווח הון. רווח הון, אפשר לקחת הרבה דוגמאות, אני נוגע בזה האמת בהמשך ההרצאה, ממש בשקף אחד, המיסוי הוא גם כן עולם שלם, זו הרצאה אחרת שלי, אבל בסוף, אם מסתכלים על מיסוי, מס רכישה בארץ, 8%, סתם, אני אומר, מס רכישה בכל מדינה אחרת, נע בין 3% ל5%, 6% באירופה, יש כל מיני, בסוף, מס על נדל"ן, בין אם זה מס על שכירות, ובין אם זה מס רכישה, ובין אם זה היטל השבחה, הוא בדרך כלל נמוך יותר ממס חברות. משא ומתן, זה יתרון נוסף, רוב האנשים אנחנו נקנה מהם את הדירה, או נמכור להם את הדירה בסוף ההשקעה, הם לא עושים את זה כחברה, אלא הם עושים את זה פעם בחיים, והם מגיעים עם מניעים נוספים, ולכן יש לנו יתרון בתהליך הזה. עכשיו אנחנו נסתכל על שלושת מרכיבי התשואה בנדל"ן. מה הם שלושת מרכיבי התשואה? המרכיב הראשון, וכולנו מכירים אותו, זה רק כדי ליישר קו בטרמינולוגיה ובמינוחים, אם אני משתמש לפעמים במינוחים שהם שונים. אם מישהו רוצה לשאול משהו או לעצור אותי כי אני מדבר מהר מדי, מוזמנים להעיר בצ'אט, אני פה בשבילכם. אז ככה, התשואה הפירותית היא השכירות שאני מקבל לשנה, כלומר, דמי השכירות החודשיים כפול 12, חלקי מחיר הדירה. דוגמאות, בארץ נעים בין 2.5% ל4%, ב-2020, אין מה לעשות,
גם התשואה הפירותית נשחקה במדינת ישראל משמעותית עם עליית המחירים, כי אם המכנה שלנו גדל, והמונה לא, הוא גם גדל אגב, כל מי שמחזיק נדל"ן בארץ מעלה את השכירות ב3%, ב3.5%, לפי עליית המחירים בשוק, אבל בסוף מחיר הדירה עלה ב10 שנים האחרונות ביותר מ3% לשנה. מה ששחק את התשואה הפירותית בארץ, תשואות פירותיות בעולם, באירופה, אפשר להגיע בין 5% ל8%, ל9%, בהרבה מאוד מדינות, בארצות הברית יש מקומות שמגיעים ל10%. כל מה שאמרתי עכשיו, אל תשכחו, זה ברוטו, בסדר? בנטו זה יוצא יותר. זה יוצא הרבה פחות, ועל זה גם כן אני אדבר בהמשך. מבחינת המרכיב השני של התשואה, היא התשואה ההונית. התשואה ההונית היא עליית הערך של הנדל"ן. אפשר, כולנו יכולים לראות איך כשאנחנו קונים דירה, אנחנו מוכרים אותה במחיר שהוא יותר גבוה, בסופו של דבר המחיר של הדירה עולה. יכול להיות שיש אנשים שקרה להם נקודתית שמכרו באותו מחיר שהם קנו, או בפחות, אבל זה לא כי הם עשו את זה להשקעה. אם הם הלכו ועשו את זה להשקעה, לרוב יש רווח הוני שנובע מהעלייה הטבעית של שוק הנדל"ן, ועל זה אנחנו גם נסתכל בהמשך. אז זוהי התשואה ההונית. ישנו מרכיב נוסף, שגם אם אני לא באופי שלי הולך לכיוון של עסקאות פליפ ורווחים בטווחים מאוד קצרים, תמיד יש לו נתח בחבילת התשואה שלמה שאני מקבל מהעסקה. למרכיב הזה קוראים השבחה. ההשבחה יכולה להיות מעצם זה שמצאתי דירה בהזדמנות. כלומר, הדירה הזאת היא, אני קורא לזה שקע נדל"ן. ישנו אזור מיקרו של השכונה, ברחוב יש זה, ואני מזהה דירה שהמחיר שלה הוא משמעותית נמוך במחיר השוק. אחר כך כשאני אמכור במחיר השוק, התשואה שאני אעשה על עצם זה שמצאתי את זה בהזדמנות, היא גם כן נקראת השבחה. מרכיב אחר שכולנו חושבים עליו זה לקנות דירה שהיא לא ראויה למגורים, ולשפץ לה את האינסטלציה ואת החשמל, ולצבוע ולסדר ולבנות קירות גבס, ואז אני משביח את ערך הדירה. למה? כי היא נראית כזאת שיכולה להימכר במחיר יותר גבוה. מרכיב שהוא אמצע, זה לדוגמה לקחת דירה ורק לרהט אותה, ורק לנקות אותה ולסדר אותה ולשווק אותה כראוי, ואפשר גם שם להרוויח משמעותית מעיקרון ההשבחה. עכשיו, שלושת המרכיבים האלה בסופו של דבר נותנים לנו את החבילה שנקראת תשואה מנדל"ן. עכשיו, מה שחשוב לי כאן להגיד, וזה הדגש המרכזי של השקף הזה, זה שהתשואה מהשבחה, החלק השלישי, היא תהיה די דומה ברוב השווקים. כלומר, אם אני קונה דירה באוהיו או בצרפת, או בפורטוגל או בספרד או באירלנד, אם אני אשביח את הדירה באחוז מסוים, אחר כך כשאני אמכור על פרמטר ההשבחה, וגם בארץ, זה more or less, פחות או יותר, אותו דבר, אותם אחוזים. המשתנים הגדולים בין השווקים הם יהיו דווקא בשני המרכיבים הבסיסיים הראשונים, שהם התשואה ההונית, כלומר עליית הערך לפי תקופה, אם אני בוחר את התקופה הנכונה, ופרמטר התשואה הפירותית, שזה כמה שכירות התושבים משלמים באותה מדינה או באותו שוק ספציפי, אגב, במדינה זה משתנה גם בין ערים, כולכם יודעים, ותכף גם נראה את זה, ביחס למחיר הדירה באותו השוק. בסדר? נמשיך. טוב, אז עכשיו אנחנו שואלים את עצמנו על תשואה הונית ותשואה פירותית. דיברנו על שני הקריטריונים האלה שכן משתנים בין שווקים, ואני ארצה להעמיק ביניהם ולשאול אתכם את השאלה הבאה. מה יותר חשוב? כשאני אסתכל על שניהם, אגב, שניהם חשובים, ושניהם נכללים בתוך הניתוח שוק שאנחנו נעשה ממש עוד רגע, אבל מה יותר חשוב ביניהם? כשמסתכלים שנייה אחת, וזה ממש דוגמה, על איזו תשואה דומיננטית יותר, זה דוגמה על שוק מסוים, איזה שוק, מדינת ישראל, למה? כי כולנו מכירים את הערים שלה, ואז אני לא אשתמש בערים ממדינה אחרת, ויהיה לכם קצת קשה להבין מה זה מרכז, ומה זה צפון, ומה זה דרום, ומה זה פריפריה. מסתכלים על מדינת ישראל, ואז מה שקורה זה שאנשים מסתכלים על העמודה של התשואה הפירותית, ואומרים, טוב, תקשיב, במרכז, שנייה, אני אסבר את האוזן, זה ב-2016 על דירת 2 חדרים, אם לוקחים את זה 4 שנים קדימה ב-2020, התשואות נמוכות יותר, הן נעות בין דווקא 2.5 לכ-4 עד 4.5% בפריפריה, כמובן במרכז, התשואה הפירותית נמוכה יותר מאשר בפריפריה, בגלל מחירי הדירות הגבוהות יותר במרכז, הגבוהים יותר במרכז.
אז מה שניתן לראות כאן, זה שבן אדם שהולך אך ורק לפי תשואה פירותית, מסתכל אך ורק על העמודה הזאת, ובוחר את השוק רק לפי מה שבאחוז גבוה יותר מה שנמצא באחוז גבוה יותר של התשואה הפירותית. בעוד שהוא לא מסתכל בשוק על פוטנציאל עליית המחירים. ואם מסתכלים על גודל האחוזים, בגדול, אפשר לראות שפה אני יכול לבחור בשוק על סמך 0.1 או 0.2% יותר או פחות בשוק מסוים או בעיר מסוימת, ובעליית השווי בעצם טמון בחובו פוטנציאל הרבה יותר גדול, לדוגמה 18% ביחס ל-11%. עכשיו אתם תגידו לי, זה ודאי, כלומר, התשואה הפירותית, מה, זה ברור, אני רואה את מחיר השכירות ביד 2, אני רואה את מחיר הדירה ביד 2, אני יודע מה התשואה שאני עושה, ואילו על התשואה ההונית, מאיפה אני יכול לדעת מה ההבדל בין שווקים? כאן אנחנו מסתכלים בין ערים, אני אדבר בהמשך על בין מדינות, ובתוך המדינות בין הערים באותן מדינות. בגדול, המטרה של השקף הזה היא להבהיר לכם שכלל אצבע, בהשקעה בנכס נדל"ן. התשואה ההונית תהיה גדולה מהתשואה הפירותית. אם אני משקיע חכם, אני יודע איפה אני משקיע, אני אשיג תשואה הונית גדולה מהתשואה הפירותית. פה רואים דוגמה מאוד ספציפית, אפשר בהמשך לראות דוגמאות אחרות, בסדר? אז בגדול זה כלל מאוד חשוב, ולכן חשוב להסתכל על שתי הקריטריונים האלה ולמשקל אותם בהתאם, כאשר התשואה ההונית, אם יש לי יכולת כלשהי לדעת משהו על התשואה ההונית, היא תקבל משקל גדול יותר בשקלול. נתקדם. אז בגדול עכשיו זה 3 שקפים שמראים למה נדל"ן בחו"ל. מחירי הנדל"ן בישראל 60 שנה אחורה, מ-1960 עד סתם, פה זה 2016, תכף אנחנו ניגע על מה קרה ב4 שנים האחרונות. ישנה עלייה וירידת מחירים. אפשר לראות שיש התנהגות מאוד ברורה, שכאשר העליות הן עליות גדולות של עשרות אחוזים, 74% אחרי 1967, הניצחון במלחמת ששת הימים, עוד 75%, 93% בעלייה הגדולה, ובסופו של דבר, ב10 שנים האחרונות, מ-2008 עד 2018, אנחנו נכנסים רגע, אני צריך לראות, אוקיי. אנחנו נכנסים, אני רואה פה הערות בצ'אט, אז אני... אוקיי, בסדר גמור, ערב טוב לך שחר סגיב, מעולה. דניאל, לא ראיתי שפרסמת בצ'אט את הקבוצת וואטסאפ. אגב, אם יש לכם שאלות או הערות, מוזמנים לעלות בצ'אט, אני מסתכל. ערב טוב גם לך, רן בן אדרת, מעולה. נתקדם. עכשיו, מה שמייצר את העלייה, אם אני מעביר קו ממוצע לגרף הכחול הזה, אני רואה שמגמת מחירי הנדל"ן היא מגמה שנמצאת בעלייה. בסדר? זה נמצא בעלייה. למה זה נמצא בעלייה? כי הירידות הן ירידות קטנות, בעוד שהעליות הן עליות גדולות. בסדר? עכשיו יש פה הרבה מאוד תירוצים, המשבר שאחרי 1973, וזה שגרם לירידה הזאת 37% וכו'. אבל מה שלא מספרים לנו בקורסי נדל"ן בארץ, זה מה קרה ב4 שנים האחרונות, מ-2016. יש, אני מזכיר לכם, דאז יאיר לפיד רצה לחוקק את חוק מע"מ אפס, ואז כחלון בא עם מס דירה שלישית, ומחיר למשתכן שכן התממש, ולא רק עלה לכותרות, עליית מס הרכישה במדרגותיו עד היום ל8% וכו'. 4 שנים האחרונות, וזה בדיוק המגמה שאני באופן אישי והחברה זיהינו כבר שם ב-2016, והחלטנו שזה הזמן לעשות חושבים ולצאת לחו"ל. בעצם אנחנו רואים שמדד מחירי הדירות מקבל האטה. מקבל האטה הוא קצת מעט, מעולה, תודה רבה דניאל. מצוין. אוקיי, ואנחנו מבינים אגב שב-2020 ההאטה הזאת ממשיכה. למה היא האטה? תכף אנחנו ניגע בזה, בסדר? אז בסוף אם אני אורז את כל הדבר הזה, רגע שנייה, אני הייתי חייב לכם עוד קריטריון אחד, למה עד עכשיו דיברתי על מה? אך ורק על התשואה ההונית. דיברתי עד עכשיו על עליות, ירידות, מחירים, רק התשואה ההונית. מה עם התשואה הפירותית? למה אמרתי לכם, הראיתי לכם ב-2016, שנענו בין 3.5 או אפילו 3.8 ל-5, 5.4% תשואה פירותית במדינת ישראל, ועכשיו זה נשחק. איך זה קרה? מה קרה שם?
עכשיו, מה בעצם אנחנו רואים בגרפים האלה? בגרף האדום, ניתן לראות את מדד מחירי הדירות. כלומר, מחיר הדירה היה 1,000,000 שקל, היום הוא 2 מיליון שקל, בסדר? זה עלה. בכמה זה עלה? מ-2010 עד 2017, תיאורטית. בסדר גמור. זה רק כדי לתזכר לי שעוד 10 דקות אנחנו מפסיקים וממשיכים מחדש, ונכנסים מחדש, בסדר? אז 10 דקות אני ארוץ יותר מהר, זה רק כדי לתזכר איפה אני נמצא בדיוק בהרצאה. הגרף הכחול לעומת זאת, הוא מתאר את מדד מחירי השכירות, כלומר, כמה שכירות אנשים משלמים, ועכשיו אפשר לראות ששני הגרפים האלה, הם נמצאים בעלייה, רק שהגרף של מדד מחירי הדירות עלה בקצב שהוא הרבה יותר מהיר, בשיפוע שהוא הרבה יותר תלול, מאשר הקצב שעלו מחירי השכירות, מה ששחק את התשואה הפירותית, כלומר, את השכירות שאנחנו מקבלים ביחס למחיר שאותו אנחנו משקיעים, בכ-28% בפרק הזמן הזה, וזה אפילו קצת גדל עד היום. הדבר הזה גרם לתשואה הפירותית בארץ, בנוסף לתשואה ההונית שעליה דיברנו בשקף הקודם, להישחק ולהפוך להיות פחות אטרקטיבית. שתי הקריטריונים האלה אמורים לגרום לכם ולי להבין בצורה חד משמעית שעדיין נדל"ן זה נדל"ן, ונדל"ן משתלם להשקעה, אבל ללא ספק זה הזמן להתחיל לחשוב על חול. הרבה אנשים שואלים אותי, האם יש פה בועת נדל"ן, והאם הרבה לקוחות כל הזמן מתלבטים מה לעשות עם הנכסים הקיימים שלהם בארץ, והאם גם להשקיע בחול, כמו שעשו ביחד איתי. בגדול, התשובה הקצרה היא שיש בועת נדל"ן, אבל זה לא בועה שתתפוצץ. מה שכן יקרה כדי למתן זה שקצב העלייה יתמתן. אפשר לראות בגרף הזה, מדד מחירים מאז שנת 2008, מה קרה למחירי הנדל"ן בכל אחת מהמדינות. אז אפשר להסתכל כאן על מדינות שבהן הייתה ירידה של 10, 20, 30%, יוון, אירלנד, ספרד, מדינות מאוד מעניינות, לטביה, איטליה, אנחנו ניגע בהן בצורה מאוד מפורטת בניתוח בהמשך, בחלק השני של ההרצאה. סתם, יש פה את גוש האירו. אפשר לראות שישראל היא לא רק נמצאת במקום הראשון בעליית המחירים מאז 2008, אלא היא נמצאת במקום הראשון בהפרשים גדולים ביחס למקום שני, וביחס לשאר המדינות הסבירות. כלומר, יש פה עלייה שהיא קיצונית, וגם עליה יש הסבר מאוד ברור למה הוא קרה. משמע, בסדר, יש פה בועה, כולנו יודעים מה היה במשבר הסאב-פריים בארצות הברית. אני אגיד בקצרה שמדינת ישראל נקטה ב4 צעדים כדי להימנע מפיצוץ בועה נדל"נית כפי שהייתה במשבר הסאב-פריים. אני אוהב מאוד לספר בפרוטרוט את הסיפור שהיה במשבר הסאב-פריים, ואיך הלווים, איך הבנקים גרמו לזה שהם אלה שיפשטו את הרגל בהמשך. ובסוף המדינה יצרה 4 רגולציות, אחד זה יחס החזר ממשכורת, כשאתה בא לקחת היום משכנתה, לא נותנים לך להחזיר יותר משליש ממה שאתה משתכר. 2 זה אחוז מימון, לא נותנים אחוזי מימון. משכנתאים יותר גדולים מהיום 75% לדירה יחידה ו50% לדירה להשקעה, 70% למשפרי דיור, מי שמכיר מכיר. בכל מקרה, במשבר הסאב-פריים נתנו 110%. בסוף יש את הקריטריון השלישי, שזה הבנק שומר רזרבות כדי לא לפשוט רגל. בסוף השורה התחתונה, במדינת ישראל שומרים על 4 התנאים האלה כדי להגן מפני קריסה כלכלית ומה שהיה במשבר הסאב-פריים. נתקדם. תשואה הונית מתמתנת. אז בסוף, אם אנחנו מסתכלים על הדבר הזה, הוא בעצם מתאר את אחוז השינוי ביחס לאותה תקופה בשנה שעברה. כלומר, אנחנו רואים שיש איזושהי עלייה מתמדת, ואפשר להגיד שבאזור, זה פשוט נגזרת שנייה של מה שהסתכלנו עליו מקודם, באזור 2018 אנחנו אפילו מזהים חצייה של ציר האפס, כלומר, מפסיק להיות עלייה, ואפילו באזורים מסוימים אנחנו מקבלים ירידה. טוב, אז אחרי שדיברנו הרבה על ישראל וארצות הברית וכו', אז נלגום כוס מים, נלגום לגימת מים. ברוך אתה, אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. ובסוף, פרדי מרקיורי אומר, the bigger the better in everything. אז אנחנו פותחים את הראייה שלנו, מסתכלים רחב הרבה יותר, וזה השלב שבו אנחנו מרחיבים את החיפוש מעבר לאופק, ואומרים, הים הוא לא חסם מבחינתנו, בואו לרגע
נחשוב תיאורטית שכמו שאנחנו מחפשים ביד 2 במדינת ישראל, אנחנו יכולים לחפש ביד 2 בכל מדינה אחרת. ואז נשאל את עצמנו, העולם גדול. איפה נתחיל? בסדר, ואז אנחנו ניגשים. בסוף יתרונות וחסרונות בנדל"ן וכו', אני חושב שכולנו מבינים, בסדר? נתחיל דווקא מהחסרונות. בשלב הראשון אני חושש מהמרחק. יש פה מרחק, אני לא נמצא בנכס, צריך לקנות אותו, להשכיר אותו וכו'. דבר שני, יש סכנה מפני הונאה. כשאני לא נמצא במקום, אני לא מכיר את המחירים הקיימים של השוק. יכולים למכור לי ביותר, יכולים להונות אותי בזמן ההשכרה, בתנאים. דבר שלישי, יש חוקי מיסוי ורגולציות אחרים לגמרי, איך אני יודע שהדירה היא שלי, שמחר בבוקר לא יכולים לקחת לי אותה, איפה זה רשום? יש שם טאבו, אין שם טאבו, איך מנסחים חוזה לגבי המיסים, האם אני מבין כמה אני משלם, אולי אני בכלל אהיה עבריין חוק, בגלל שאני לא ידע על חוקים שקיימים וכו'. הליך משכנתא ארוך, בסוף, כשיש איזשהו יתרון שאני במדינת ישראל, אז מסתכלים על תלוש משכורת שלי. אם אני רוצה לקחת משכנתא במדינה שמאפשרת לקחת במשכנתא, אז הליך המשכנתא הוא קצת יותר ארוך, כי אני צריך לגרום להם לסמוך עליי ועל יכולת ההסתכלות שלי. יתרונות. 1, עלות הנכס, אותו נכס, אותם מרכיבים, דירת 3 חדרים וכו', נמוכה מהארץ, בסדר? זה מצריך בסוף להביא מהבית הון עצמי נמוך יותר. ב-200, 300 אלף שקל אפשר להגיע לדירה יפהפייה שתשמחו לגור בה ברוב המדינות שעליהן אנחנו נדבר. תשואה פירותית יכולה להיות גבוהה יותר. ברוב המדינות היום היא גבוהה יותר, אני מראה עוד מעט בארגז הכלים שלכם כלי אינטרנטי כזה שמאפשר לכם להסתכל על התשואה הפירותית בכל העולם. בבועות כאלה וזה ממש נחמד ונוח. בסוף מדינת ישראל היא בין האחרונות בעולם, בסדר? בין המקומות האחרונים שבהם תרצה להשקיע, אם אתה אדם מן היישוב ולא בהכרח ציוני יותר מדי. תשואה הונית, גם כן בעת הנוכחית, שנת 2020, ביחד עם משבר הקורונה, תהיה גבוהה יותר מאשר במדינת ישראל. בחו"ל אפשר לנצל הזדמנויות. בסוף, בארץ אני נמצא בשוק שמתנהג בצורה מאוד ספציפית. אם אני מזהה שבאיזשהו שוק ישנה התנהגות שהיא קיצונית, היה משבר הרגע, ואני מבין שהמחירים עכשיו הם בהזדמנות, ועכשיו בואו ניכנס באזור הזה, כמו לדוגמה מה שהיה משבר הסאב-פריים בארצות הברית, שהרבה אנשים הלכו וקנו שם דירות והתעשרו בצורה קיצונית, חצי שנה אחר כך שמחירי הדירות התחילו לעלות, אז זה גם כן משהו שהוא נפתח בפניי ברגע שאני פותח את האפשרות לרכוש בחו"ל. יתרונות מיסוי. בישראל מס הרכישה הוא מאוד גבוה, זה 8%, וגם כשזה משתלב עם הון עצמי גבוה שהבאתי מהבית. ועלות נכס גבוהה, זה בסוף הרבה מאוד כסף שאני משלם. מס שבח של 25%, לא פחות ולא יותר. זה הרבה כסף. ובסוף יש גם כוונות ממשלה והצהרות ברורים להרחיק משקיעים לחו"ל. לא רוצים אותנו המשקיעים בארץ, למה? כי זהו ביקוש שהוא disposable, אפשר לוותר עליו כדי להוזיל את מחירי הנדל"ן, ולכן בואו נרחיק את המשקיעים כמה שיותר. בסוף, הדבר הזה הוא זה שמייצר את הכדאיות לבחון את האפשרות של נדל"ן בחו"ל. טוב, עכשיו מה שאנחנו נעשה, אני אגיד לכם, טיפ השמרנות הוא דומה מאוד למה שדיברנו בהתחלה, ואני ארחיב עליו בהמשך, ואז אנחנו נעשה מהלך כזה, בסדר? אני רץ על זה. גישת הטופ-דאון, שאותה אנחנו הולכים לפרק עד הסוף, ותוכלו לעשות את זה, כל אחד מכם, בצורה מאוד מדוקדקת, לבד, עם הקורונה יש לכם אולי קצת זמן. הדבר הראשון זה קריטריוני must have. זה אומר שהמדינה הזאת היא בגדול מדינה מתוקננת, ששומרת על כלל העקרונות של אי-התפתחות בועת נדל"ן, רושמת את היותכם הבעלים של הנכס, ואף אחד לא יכול לקחת את הנכס הזה מהידיים שלכם. הקריטריון השני הוא תשואה פירותית, אנחנו נסתכל איך לנתח תשואה פירותית, וגם את כל המרכיבים שלה, שזה מיסוי וכו'. והקריטריון השלישי הוא הוני. אנחנו נעבוד בצורה של משפך ונגיע למדינה ספציפית. כרגע מה שאני אעשה, אנחנו חודלים את ההרצאה הזאת, אתם נכנסים שוב לקישור המקורי שנשלח מראש, ומזינים את אותה סיסמה, ואנחנו נתקדם ונצלול לשלושת העקרונות האלה. תודה רבה לכם. ביי בינתיים.